לילה טוב, אנחנו בכתבי הרב, באורות התשובה, פרק ד', אות ט'. מצדדים שונים תבוא ותתגלה התשובה. אחד מיוחד מצדדי האלה יהיה הצער על העלבון שנעלב הרוח הגדול העצור בכל מה שהנחילונו אבותינו. יהיה איזושהי ריאקציה לעלבון של המסורת, של מסורת האבות. עלבונה של תורה. שאין שיעור לעוזו וכבודו. לרוח גדול הזה. הוא אומר. והרוח הגדול מקורו, מקור חיים, המקור האלוהי העליון שהולך ונמשך מדור לדור. וכשמשימים אליו לב, הלא מוצאים בו הכל. כל חמדה וכל תפארה. לא חסר שם כלום, והכל כלול שם. והכל מתקשר לשם, בתוך האור הזה של התורה. אבל זהו, שאנחנו כרגע לא רואים את זה, אנחנו לא מרגישים את זה. בהמשך הוא ידבר על החוצפה, חוצפה בעקבתא דמשיחא, שההסבר שלו שזה, שבעצם כאילו חוכמות אחרות נראות כאילו עדיפות על התורה חס ושלום. וחלק מהתשובה, כמו שהוא אומר פה, זה יהיה ההתעוררות על זה שבעצם התורה מכילה את הכל, כל חמדה וכל תפארה. והחושך הכפרני גרם להתלש מקרן בין שמן זה ולטעות בשדות זרים שאין בהם לשד וחיים בעדנו כלל. אנחנו מדברים פה על הרב קוק, שממנו אנחנו מבינים שדווקא יש כן עניין לכלול גם את מה שרחוק מאיתנו אצלנו בגלל הניצוץ הקדושה שיש שם. אבל יש בכל אופן גם איזה צעד של ללכת לאיבוד שם בתוך הדברים החיצוניים, החוכמות החיצוניות. ועל הצער הזה, הדבר הזה, ההתנגדות לדבר הזה, זה חלק מהתשובה. הצער הגדול הזה יתפרץ בעוז וילווה אליו כוח של יישוב הדעת ומתינות. לדעת גם כן מה שיש להבר מכל דרכי התהייה אשר נכשלו בהם. הנה זהו, זה נוגע, הוא נוגע בנקודה הזאת, שבאמת חלק מהעניין יהיה גם דווקא באיזשהו כוח של, עם כל הצער, אז דווקא כן יישוב ומתינות כן להוציא משם, להבר, כמו לסנן משם דווקא כן את הנקודות שיש להבר משם, לסנן משם. חופש הקודש הפנימי שבנשמה יצא ממעשרו, ובצמאון עוז יחל כל רוח ער לשאוב ולשתות לרוויה מאותו מקור החיים העליון, והדעה והרגש וטעם החיים, השקפת העולם וחפץ התחייה הלאומית, תיקון פגמי הנשמה והתעצמות העוז הגופני, הכל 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 כלול פה, הסידור המדיני וחמדת החבורה באורחות דרך ארץ וסבלנות הגונה ביחד עם קנאה חיה נגד כל מתועב ורע, מוסריות אלה נגד כל דופי וחיעור, ומסירות נפש פנימית בעד כל האמצעים שהטוב הכללי העליון מופיע ויוכל להופיע על ידם. כל אלו יוולדו ויתגלו אז בחטיבה אחת. איזה גילוי, יש פה איזה חזון, לראות את הכל בבת אחת. חזון שרואה איך שבבת אחת כאילו הכל יתחבר והכל יתגלה ככלול בתורה. אשר לתומכם, צריכים אנו על ידי, מי זה לתומכם של מי? כל אלה שם, הוא אמר למעלה, כל הרשימה הארוכה הזאת, כל אלה יוולדו ויתגלו אז בחטיבה אחת, אשר לתומכם צריכים אנו על ידי הכשרת הלבבות. מה הפתרון? כל פעם הוא חוזר לדבר הזה, וכאילו הקשר לא כל כך ברור לנו, אבל כשמעמיקים בכתביו בוודאי יותר ויותר מבינים את זה. כל אלה יוולדו ויתגלו אז בחטיבה אחת, אשר לתומכם צריכים אנו על ידי, הגענו, הכשרת הלבבות לאורה של תורה
לאורה של תורה האמיתי, הפנימי. רזה תורה. רזה תורה, קבלה, סודות התורה. זה המפתח לכל הדבר הזה. כי ברזה תורה באמת הכל מתגלה כאחד, הכל מתחבר. הנגלה של התורה זה פחות. צריך להגיד את זה. בנגלה שבתורה באמת נראה כאילו שיש פה איזה משהו שהוא קשור, שהוא חלקי, שהוא קשור להנהגות שצריך עם מסוים לנהוג, הלכות למיניהם, דקדוקים למיניהם. אבל באמת זה רק לבוש חיצוני לפנימיות שבאמת מחברת את הכל. וגם שמה את המקום של העם הזה בדיוק, מה בדיוק תפקידו בתוך כל הקוסמוס. אז כדי לתמוך את את הבחינות האלה, אנחנו צריכים להכשיר את הלבבות לאור תורה פנימי, לרזה תורה, אשר על פי ההשפעות שהשפיעו על אלה אשר דבקו בהם בלא הכשר הראוי, כל כך רבו המנקרים אותם, לשון ניקור, ומי זה אותם? את רזי התורה, והמלעיבים בהם. זהו, עכשיו פה אני כבר מנסה לחשוב על מה בדיוק, למה הוא בדיוק רומז פה, אבל כאילו מדבר פה על אנשים, כנראה רבנים, שדווקא התעסקו ברזי תורה, כשנפשם לא מוכשרת לזה באמת, למדו את זה וזה בצורה לא נכונה, באמת למדו את זה אולי בזה צורה חיצונית, וזה גרם להורדת קרנם של הורדת של רזי התורה, חס ושלום. ואפילו גרמה לזה שעשו מזה צחוק, כן? היה נעריך בבא בובה, מי שמכיר, וזהו זה. אז רזי תורה אשר על פי ההשפעות שהשפיעו על אלה אשר דבקו בהם ולא היה הכשר הראוי, כל כך רבו המנקרים אותם והמלהיבים בהם, דווקא מאור חיים זה של רזי תורה, אשר ההשפעות בלתי מוכשרות אלו מצמיחות ממנו סכנת ואסון העולם. זה אפילו מה שהיה פה, הייתה איזו סכנה גדולה. דווקא ממנו תצמח ישועתו, ישועת העולמים שלו. מי זה שלו? נראה לי העולם. ישועת העולמים של העולם. לא הצלחתי לפענח בדיוק. אולי במקרה אני צודק. דווקא ממנו תצמח ישועתו, ישועת העולמים שלו. הופעת אור הטוב העליון להחיות על ידו, לידו של האור, את הכלל ואת הפרט, להקים את סוכת דוד הנופלת ולהסיר חרפת עם השם מעל כל הארץ. זהו, זה סוף המהלך. אז, התחברות, הוא מנבא פה, כי הרי היה רואה, הוא מנבא פה שחלק מגל התשובה יהיה איזשהו עניין של התחזקות, התחברות מחדש למסורת שלנו ושלנו דווקא בכך שהיא כוללת הכל, וזה יעשה על ידי רזי תורה. אבל יש פה כן איזה רמז שצריך להכשיר את הנפשות לקבל רזי תורה, זאת אומרת ללמוד את הדברים האלה בצורה הראויה. לילה טוב.